שלום לכולם, זאת אני שחר. אני רוצה להראות לכם מה קיבלתי ולא קיבלתי, מה קנו לי בחנות לוק. קנו לי את המכונה המקורית. הנה רשום המקורי. וזה מקורי. למה זה מקורי? יש כאן, פה, צריך לבדוק אם יש את המדבקות האלו שסוגרות. פשוט כבר פתחתי את זה כי לא יכולתי להתאפק. פתחתי את זה כבר. ככה זה נראה עם המסרגת מתכת. וככה זה נראה מאחורה. אוקיי, בואו נפתח את זה. אני פותחת את הקופסה. אשר אותה שלו זה. בואו נתחיל, את המסרגה זה יהיה האחרון. יש גומיות. הנה גומיות, יש פה גם ג'לי שזה הטורקיז, הצהוב והסגול. וסוגרים שהם גם מקוריים. ותראו גם, כשאתם קונים חבילה מקורית, אז צריך להיות חרוט כל מיני דברים כאלו על כל מיני תאים. אז זה התא של הסוגרים. שנייה. ושל הגומיות. עכשיו גם המכונה. בא עם זה חץ אדום. ומאחורה יש כאן חריטות. כאן, לא חריטות, זה בליטות. תראו, רק שנייה. אם אני מוציאה עם זה, אני אוציא את זה דקה. הנה חלק כחול אחד, כאן חרוט, וכאן בולט. זה ככה יש גם בחלקים האלה יש רק בליטות ולא חריטות, כי אין מקום. בקצור, זה החבילה, זה המקורי. חוץ במסרגה לא צריך להיות חריטה. הנה רשום כאן חריטה, כאן יש. והמסרגה, יש כאן את המינילום. גם כאן אמור להיות חריטה. שרשום מיני, דקה, לא רואים פוקוס, מיני ריימבולום. זה אמור להיות עם רווח ענקי כזה. ככה. והנה המסרגת מתכת. היא מאוד טובה, גם פה יש חריטות. כאן, הפוך. כאן, ובצד השני. בקיצור, זה בא חדש לחנות לוק, וזה לא הכל. זה בסך הכל המכונה והחבילת גומיות האלו. אתם לא מבינים כמה אני כל כך חיכיתי שיקנו לי את זה. אתם לא יודעים כמה, אפשר להגיד, חפרתי להורים שלי. אוקיי, זה החבילה המקורית. ככה זה מאחורה. קניתי גם גומיות. אני אשים אותם כאן בצד, ואז אני אראה לכם צבע. בקיצור, יש כאן צבע ירוק זית. כאן. זה מאחורה. וסוגרים. יש כאן צבע בורדו. מאוד יפה דרך אגב. אני הולכת להשתמש בו הרבה. טורקיז ג'לי. מאוד מעניין. סוף סוף חום שוקולד. עד שהצלחתי. הדליקטס שמאוד רציתי. צבע שקוף. עכשיו, צריך להגיע לי שבוע הבא גומיות בצבע אור, צבע גוף, צבע לבן ועוד מסרגת ברזל בצבע כחול.
אז זה בסך הכל מה שקניתי. ואני מקווה שאני אצליח לעשות דברים עם הירוק זית, עם החום, וברור שעם השקוף אני אצליח, ועם הג'לים. בהצלחה לי, ביי ביי.